חמישה דברים שלא ידעתם על חבר הכנסת רוני ברון. אחד, כילד הוא גדל בבית רוויזיוניסטי והיה קורא הארץ וחותם של על המשמר בהיחווה. שתיים, בעברו הוא היה כתב ספורט במעריב. שלוש, כעורך דין פלילי בירושלים התמחה בייצוג פושעים כבדים וצחי הנגבי התמחה אצלו. ארבע, רוני ברון היה יור ביתר ירושלים והביא אותה לאליפות בפעם הראשונה. חמש, הוא הפסיק ללכת למשחקים כאשר בנו הצעיר שאל אותו לפשר הקללות הגזעניות. בוקר טוב. בוקר טוב. תודה שהגעת אלינו. אנחנו היינו רוצות להתחיל את הרעיון הזה בלשאול אותך, מה דעתך על הגירעון של 4%? מה זה אומר לדעתך על המדיניות של שטייניץ ונתניהו? זה מדיניות כושלת, החלטות שגויות בעליל של משרד האוצר ושל ראש הממשלה. כמובן לזה תוסיף את התעלול המפואר של התקציב הדו-שנתי. אני רוצה להזכיר. רוני, בוא נפרוט לפרושות. בסדר, מה עשו לו נכון או מה צריך לתקן? הנחות שגויות, במקום הנחות שמרעיניות, גם בגבייה ממיסים וגם בעניין ההוצאות. קודם כל, הכלל הפיסקלי הזה, אתה לא יודע מאיפה הוא בא, אנחנו לא שנה הבאה. אתה יודע מאיפה הוא בא, אפילו ה-OECD אמר שזה כלל מצוין. מדינת ישראל, עם התעלולים הפוליטיים שלה, ראה תקופת הבחירות שבה אנחנו נמצאים עכשיו, והמצב הגיאופוליטי שלה, לא יכולה לייצר כלל שמדבר על 10 שנות צמיחה ממוצעות. פעם אחת. פעם שנייה נקבעו במקום שני תוואים שמרניים, שני תוואים מופקרים. צריך לזכור שבתקופת משבר צריך להתכווץ ולא להתרחב. גם תוואי הגבייה מהמיסים, וגם הנחת הגירעון. אוקיי, רוני, מה אתה, היום אתה שר האוצר, נניח אחרי הבחירות, מה אתה עושה? מה אתה מקצץ או איפה אתה מעלה מיסים? כל הכנסה עד 10,000 שקל פטורה מהעניין של העלה במיסים. כלומר, אתה מפחית עוד את המיסים? לא, לא, אני אומר פטורה מהעלה. אם אין העלה, לא נוגעים. בסדר, זה מחוץ למשחק. כל היתר אני מתחיל לרווח. בדרגות היותר נמוכות, אני מטיל תוספת של 1%. בדרגות היותר גבוהות אני מטיל תוספת של 2%. בקיצור, מעלה מס הכנסה. תוספת של 1% במס הכנסה מייצר 1.5 מיליארד שקלים, כשזה ב2% המספרים הרבה יותר. מה עם המס השולי העליון? מעל 50%? בהחלט. לכמה? אפשר להגיע ל-52, 53, 54, שום אסון לא יקרה בדבר הזה. הם לא ירגישו, ואנחנו נוכל למצוא מענים ומקורות ושימושים לכסף הטוב הזה. פעם שנייה מס חברות, כל אחוז על מס חברות מייצג בין 800 ל-900 מיליון שקלים. פטור, ביטול פטורים. יש פה טונה של פטורים. חוק פטור, עידוד. מה? חוק עידוד משקעות הון, כן. שירותי תיירות פטורים ממע"מ וביטול הפטור על חוק עידוד השקעות הון מייצגים 5 מיליארד שקלים. תעשי לך את החשבון, הנה סידרנו בערך בין 12 ל-15 מיליון שקלים. ומה הקיצוץ? מיליארד. מה, מה? מה עם קיצוץ? איפה אתה מקצץ? בכל מקום, בעיקר בביטחון. בכל מקום, כן, דוחה. אתה יושב ראש ועדת חוץ וביטחון, בוא נראה אותך. סליחה, אני יודע להגיד לך איפה אפשר ואיפה אי אפשר. עכשיו, זה כמובן נגזרת מהעובדה שלא מתקיים שום תהליך שלום, שום תהליך מדיני. זה נגזרת מהעובדה שיש בידוד מדיני ואנחנו הופכים עם לבדד ישכון. כמה כסף אנחנו מעל תקציב הביטחון המאושר? הרבה. בשנתיים האחרונות אנחנו למעלה מ-8-9 מיליארד שקלים. וכמה אפשר לדעתך לקצץ בתקציב הביטחון? רק תורידי את זה ותורידי עוד 2-3, אלך עוד 15 מיליון ברן של שנתיים. מדבר על 7 מיליארד שקלים בשנה, להוריד מתקציב הביטחון? לא, אני אומר להוריד את התוספות ולהוריד מן המקור. הרי תראי, יש בנצ'מנק מצוין לעניין תקציב הביטחון, קוראים לו דוח ועדת ברודט, שאני כשר אוצר התנגדתי לו. הוא מדבר על תקציב שעולה בצורה מסוימת, ויש דרך לפתוח אותו באירועים מלחמה, באירועים ביטחוניים חמורים ללמעלה, ובאירועים כלכליים לפתוח אותו ללמטה, זאת אומרת להוריד ממנו. לא משרד הביטחון מקיים את מה שכתוב בוועדת ברודט, לא משרד האוצר מקיים את מה שכתוב בוועדת ברודט. את הדברים האלה צריך לתקן. 7 מיליארד שקלים? זה הקיצוץ אפשרי? מה? כן, כל זה, כל זה בא והולך רק ממקום אחד. הצורך של הממשלה לשרוד. וכמובן, אני לא הרבה מכן, אני יודע שאתם רוצות לרוץ עליה, אני אזכיר לכם עוד פעם. התקציב הדו-שנתי, ההמצאה ההיסטורית של שטייניץ, ישראל ובחרן, אי אפשר, כל כלכלן בר דעת, ואתם בוודאי יודעות לומר את זה. ב-2010, בפברואר, מרץ, אפריל, כשאגף תקציבים מכין תקציב ל-2011-2012, בעולם כלכלי כל כך רועד וסוער, אי אפשר להניח הנחות מקרו שאפשר על פיהן לבנות תקציב. ואז מה קורה?
באה לך המחאה ב-2011, היינו פילד בזמן הקלאסי, בדיוק בקיץ. שנייה, אבל אני עונה לך, את רואה, אני מרים לכם להנחתה. לא להפך, יש פה היפוך היוצרות, אני הוא זה שמרים לכם להנחתה. ב-2011, עם המחאה בקיץ יוני-יולי-אוגוסט 2011, זה זמן של דיוני תקציב. אז יש לך מחאה, אז מתפתח צורך חברתי. במידה רבה המחאה פרצה בגלל המדיניות שלך. כשאתם ניהלתם תקציב מאוד שמרני, שהלך והתכווץ ביחס לתוצר, אנחנו יודעים שהוצאות הממשלה ביחס לתוצר בישראל הן בין הנמוכות ביותר בעולם, ותכלס המדינה לא מספקת יותר שירותים. אני אגיד לך למה. כי נתניהו ושטייניץ הלכו לפתרון הקל. נתניהו הרי הנביא של האמירה, תוריד מיסים, הצמיחה תגדל. זה לא מופרך, אבל זה לא מראית פני הכל. אבל הוא הוריד מיסים, הוא הוריד את המיסים הישירים, ואז הוא נתקל בחור בתקציב. טוב, רגע, בוא, רוני. ואז רגע, הוא בא למיסים העקיפים, אי אפשר לעצור כשאני אומר לך את מה שהתשובה הנכונה. אז הוא העלה את המים, והוא העלה את הארנונה, והוא העלה את החשמל, והוא העלה את הגז, והוא העלה את התחבורה הציבורית, וכל העלאות האלה גם משפיעות במחיר של הבמבה ושל הביסלי, וזה יצר את כל האימפקט הזה. כן, הגדרה פילוסופית. בבחירה בין ממשלה צרה עם מעט מיסים, כן. עם מעט מיסים, סליחה, כן. לממשלה רחבה עם הרבה מיסים. איפה אתה עומד? שתיהן לא טובות. ממשלה, אני אומר, שתיהן לא טובות, אי אפשר. את יודעת מה? אני אגיד לך איפה הבעיה. הבעיה היא שקראת לזה הגדרה פילוסופית. לא הספיק לך פילוסופיה במשרד האוצר, לי הספיק די ויותר. פילוסופיה ואוצר לא הולכים ביחד, אני אסביר לך גם למה. שר אוצר מקבל 100 החלטות ביום, כל טלפון זה החלטה, כל מכתב זה החלטה, כל חקיקה זאת החלטה. במשרד אוצר צריך מקבל החלטות. מה תורת הפילוסופיה? להתווכח עם כל נתון שמביאים לך. אומרים לך זה שולחן זכוכית, עכשיו אתה מתווכח שזה שולחן פורמייקה. זאת הפילוסופיה. את רוצה פילוסופיה במשרד האוצר? יש לך. אני רוצה רגע לקחת אותך לכיוון אחר, על כל התוכניות הגדולות שלא התממשו, הרי כדי לממש עדיף להיות בשלטון, זה עוזר. לא, לא עדיף, צריך, אין פה שאלה של עדיפות. מה הרלוונטיות של קדימה היום, מול כל המפלגות החדשות שצצות, ומול האיחוד של גושי הימין, של גוש הימין, איפה, מה קדימה היום, איך אתה חושב תצליחו בבחירות, ומה הרלוונטיות שלכם? השאלה שלך לא מופרכת, אני מאוד מקווה שתתבדי, משום שנשאלתי את השאלה הזאת לא מעט פעמים בעבר, הייתה השאלה מה הרלוונטיות של קדימה אחרי מלחמת לבנון השנייה, ואחרי משבר עם אולמר, ואחרי המשבר בין ציפי למופז, מסתבר שהצורך במפלגת מרכז אמיתית לא מישה. יש שלוש כאלה. שלי, יאיר, חפן. שלי היא מפלגת מרכז, כמו שאת פרשנית בחירה בגלובס. ככה בדיוק שלי היא מרכז. שלי היא שמאל קיצוני, בעלת תפיסת עולם. איך כתב נחמיה שטרסלר השבוע? נאו-מרקסיסטית. אני על ההגדרה הזאת מתיישר. יאיר הוא מפלגת אווירה, הוא לא מפלגת מרכז, הוא מייצג סוג של יאיר אג'נד... הוא מפלגת אווירה, כמו שקדימה הייתה מפלגת אווירה. יכול להיות, את יודעת מה, לא רוצה להתווכח, עם מי הוא יעשה את זה בדיוק? מי בדיוק יהיה? היום יאיר קיבל 61 מנדטים. מי שר האוצר שלו בדיוק? צופים לכם עכשיו... 5-6 מנדטים, אז אני מאוד מקווה שהצורך הציבורי, וכאשר הקצף על פני המים יירגע, וכולם יראו, מי נמצא איפה ואיזה רשימה יש לקדימה. בסוף היום המצביע הישראלי הוא יותר חכם מכל הספינים שמופפים לו מעל הראש. רוני, אתה התפרסמת בציבור הרחב בפרשת ברון חברון, שהייתה קשורה לאישומים או לחקירה נגד דרי. מה אתה אומר על חזרתו של דרי לפוליטיקה? דרי שילם את חובו על פי כל הכללים, הוא ראוי וזכאי, את שואלת אותי עליו באופן אישי. אני חושב שהוא תוסף את הדירה להנהגה הציבורית במדינת ישראל, בוודאי כפי שש"ס מצטיירת בעיניי בשנים האחרונות. דרי, אני מניח, ירקח אותה. דרי הוא יכולת לגשר בין חרדים לחילונים, בין שמאל לימין. הנה, רוני בונה קואליציה. ראוי. אני אשאל אותך לפני דקה אמרתם לי שאני לא אהיה. עכשיו אני כבר בונה את הקואליציה. תגיד לי, כשלא תהיה חבר כנסת, מה תהיה? ראיתם שם את כל הנקודות בעברים. אתה הולך לנת, קונה את הפועל, מה? אני קונה את הפועל. לא, אני לא קונה את הפועל ולא קונה את ביתר. גם לביתר עוד מחפשים. וזה מוקדם לדבר על הדברים האלה. אני יכול להבטיח לך שלא יהיה לי הרבה זמן לקרוא את העיתונים, גם לא את הארץ וגם לא את חותם וגם לא את כל מה שציינתם שם. תודה רבה. רוני ברון, תודה. תודה לכם.